עמד אסר נחבר עמוד ב', כפי שהבטחתי אתמול, אנחנו עוסקים היום בדף שלם שעוסק בענייני תרומות ומעשרות. סוגיית הגמרא כאן לא כל כך מורכבת, בדברי התוספות כאן אתם יכולים לראות שיש עריכות מאוד מאוד מופלגת בכמה וכמה עניינים גדולים בענייני תרומות ומעשרות. אנחנו נזכיר כדרכנו מה פחות או יותר הנידונים בתוספות, אבל לא נרחיב באף אחד מהם. בכל זאת כן נרחיב קצת את הדיבור לגבי איזשהו חידוש מיוחד שיש לנו כאן בסוגיה שלנו. ראינו אתמול שהעומר מגיע משלושה סעים וחמישה סעים, אבל אחר כך טוחנים וטוחנים ומנפים אותו, ובסוף יוצא רק יסרון אחד, וממילא את כל היתר, את כל מה שנשאר, אפשר להוציא לחולין, לפדות ולהוציא לחולין. אמרה המשנה, שהיות שבזמן גמר המלאכה, בזמן המירוח, זה היה בעד הקדש, הרי הוא פטור מתרומות ומעשרות. לעומת זאת, רבי עקיבא חלק ואמר לו, אף על פי שבזמן המרוח זה היה פטור, זה היה בידי ההקדש, מי שיפדה את הדבר הזה מן ההקדש, יתחייב בהפרשת תרומות ומעשרות. לכאורה, עמדתו של רבי עקיבא היא, שהקדש לא פטור מתרומות ומעשרות. העובדה שהפירות נגמרה מלאכתם בידי ההקדש, לא פותרת אותם מתרומות ומעשרות, והם חייבים לאחר מכן. לכאורה זו עמדתו של רבי עקיבא, אבל זו הנקודה שהגמרא תבקש לברר היום, ומתוך כך להתפרס גם לסוגיות נוספות. אז אנחנו מגמר לדף סמכבר עמוד ב' בנקודותיים באמצע העמוד, ורבי עקיבא מחייב בחלה ובמעשרות. אמר רב כהן, אומר היה רבי עקיבא, מרוח הקדש אינו פותר, כפי שאמרתי מקודם, זה הפשט ברבי עקיבא, לדעת רבי עקיבא, הקדש לא פותר מתרומות ומעשרות. בפועל אתה לא יכול להטיל חיוב על ההקדש, אין לך את מי לחייב, אבל עצם העובדה שהפירות בידי הקדש לא פותרת אותם מתרומות ומעשרות. מיטיב רב ששת, מותר שלושה סעים הללו, מה היו עושים בו? נפדה ונאכל לכל אדם, וחייב בחלה, הוא פטור מן המעשרות, זה תנא קמא של המשנה, רבי עקיבא מחייב בחלה ובמעשרות. עד כאן ציטוט של המשנה. מוסיפה הברייתא ואומרת, אמרו לו, כלומר הקשו על רבי עקיבא ואמרו לו, פודה מיד גזבר יוכיח שחייב בחלה, הוא פטור מן המעשרות. עכשיו, כאשר יש לנו דבר כזה במשנה, שיש מחלוקת בין תנאים, ואז אמרו לו, גזבר יוכיח, משמע שמה, של הדין של הגזבר, רבי עקיבא, מודה. אומרים לו, אתה עצמך מודה שמי שיפדה מיד הגזבר, פטור מתרומות ומעשרות. אז למה משנתנו אתה מחייב? רגע, אבל לפי ההסבר שאמר רב כהנה, אומרת הגמרא, ואם איתה, כלומר, אם רב כהנה צודק, שלדעת רבי עקיבא באופן עקרוני הקדש לא פטור מתרומות ומעשרות, ואם איתה דמרוח הקדש אינו פותר, מייקה אמרלי, היא. כלומר, מה אתה אומר לו? גזבר יוכיח. הוא אומר, גזבר לא יוכיח, אין החינמי. מי שקונה מהגזבר, מי שפודה מהגזבר, גם כן צריך להפריש תרומות ומעשרות. משמע כנראה שרבי עקיבא לא מדבר כללית על דין פודה מן ההקדש, אלא באופן ספציפי על המשנה שלנו, על קורבן העומר, קושייה ראשונה. ועוד הייתי ורב כהנא בר תחליפה לרב כהנא. רבי עקיבא מחייב בחלה ובמעשרות, ולא בגלל מה שאתה אמרת רב כהנא, שלדעת רבי עקיבא הקדש חייב, אלא רבי עקיבא אומר נימוק אחר, לפי שלא ניתנו מעות, אלא לצורך להם. אלא אמר רבי יוחנן, תלמוד ערוך הוא בפיו של רבי עקיבא, שלא ניתנו מעות, אלא לצורך להם. כלומר, רבי עקיבא באמת מחדש חידוש מיוחד בקורבן העומר. משום שקורבן העומר מלכתחילה מגיע מכמות מופרזת לחלוטין של שעורים, אין שום סיבה לקחת שלושה שעים או חמישה שעים של שעורים אם אתה צריך רק יסרון אחד, ועל כן אומר רבי עקיבא, מעולם השעורים הללו לא התקדשו. מי שלוקח שעורים ומקדיש אותם, נותן אותם להקדש עוד לפני שקצר אותם וגמר מלאכה בידי ההקדש, פטור מתרומות ומעשרות, וזה גם רבי עקיבא מודה. אבל כאן זה מעולם לא היה הקדש, אף אחד לא שותה להקדיש חמישה שעים בשביל יסרון אחד. במלכתחילה לא ניתנו המעות, אלא לצורך להם. שואלים התוספות את השאלה המתבקשת, וזה, מה לשון המשנה? מה עושים במשנה? מה נאמר שעושים עם כל השארית? הם פודים את זה. פודים את זה. אם אומר רבי עקיבא לא ניתנו מעות, אלא לצורך להם, אז... מה? לא צריך פדיון, זה חולין. זה מעולם לא יתקדש. תוספות לא מוצאים ארוחה לקושייתם, ולכן אומרים, מדרבונן באלמה, כדי שלא ייראה שהקדש יוצא לחולין בלא פדיון. אבל באמת, אם נלך עד הסוף עם רבי עקיבא, אין החינמי, זה בכלל לא חייב בתרומות ומעשרות. אז זו קושייה יפה של התוספות, קושייה ככה, קושיות של ראשונים, בסדר? קושייה מאוד בסיסית. אם לפי רבי עקיבא זה מעולם לא יתקדש, למה צריך לפדות? יש עוד קושייה בתוספות שהיא כבר קושייה
בסגנונם של אחרונים, לא בסוגיה. היית מצפה לאחד מפלפלני פולין שיקשה את הקושייה הזאת, אבל זה גם קושייה נחמדה, אז אני אגיד אותה. וזה, אומרים תוספות, יש לנו דין בקודשים של המין המותר בפיך, ממש כישראל. אתה לא יכול להקריב קורבן משהו שאסור באכילה. אומרים תוספות, לפי רבי עקיבא זה מעולם לא יתקדש. אם זה מעולם לא יתקדש, אז... אז... מה? לא, זה כבר אמרנו מקודם. אם זה מעולם לא יתקדש, לא צריך לפדות. אבל אם זה מעולם לא יתקדש, מה נפקא מינה במשנה? היות שזה מעולם לא יתקדש, מה רבי עקיבא אומר? ש... שחייב בתרומות ומעשרות. אם זה חייב, איך קוראים למשהו שחייב בתרומות ומעשרות? תבל. איך אתה יכול להביא מנחה ממשהו שהוא תבל? הרי יש פה בעיה של ממש כישראל. תדעו שזה קושייה יפה. בסדר, אותו סתורים, אין פה בעיה, למה? כי מלכתחילה אתה מביא את הכל על דעת זה שכן חלק יוקדש, והחלק שיוקדש באמת יהיה של ההקדש ויפטר מתרומות ומעשרות, ואז אין בעיה של ממש כישראל, והשאר באמת יצא לחו. יפה, אז זו אם כן עמדתו של רבי עקיבא, ולמדנו אם כן שאין מחלוקת בין התנאים בכך שהקדש פטור מתרומות ומעשרות. הקדש פטור מתרומות ומעשרות. ומכאן עוברת הגמרא אל הסוגיה הבאה. בצד ההקדש שפטור מתרומות ומעשרות, יש עוד גורם שפטור מתרומות ומעשרות, וזה שבדרך כלל הם הולכים ביחד, הקדש יחד עם גוי, יחד עם אקו. חלילה לא נשווה בין גוי לבין הקדש, אבל הנקודה היא שאלה דברים שמופקעים מהרבה מצוות. בואו נלך משל לתחום שונה לחלוטין, ובבקמה זה נשנה ביחד. שור ההקדש שנגח פטור, שור אקום שנגח גם כן פטור. טוב, אז אקום שנגח זה סוגיה יותר מסובכת, אבל שוב, הם לא חלק מפרשיות התורה. לא הקדש, שזה ממון שמימי ולא אנושי, ולא אקו. וזה בעצם כל הדיון שיש אצלנו כאן בסוגיה. אמר רב, פשיטה לי, דמירוח הקדש פוטל. פירות שנגמרה מלאכתם בידי ההקדש, פטורים מתרומות ומעשרות. ואפילו רבי עקיבא, לא כמחייב הטעם במשנתנו, אלא, כמו שהסברנו, שלא ניתנו מרות, אלא לצורך להם. אבל מירוח הקדש באלמה, פוטר. בסדר? אין חיוב. אין חיוב. עכשיו כאן יש לחקור ולפלפל, האם זה שאנחנו אומרים שהקדש בוודאי פטור, האם זה מצד חסרון הבעלות? כלומר, שאין את מי לחייב. אם היית אומר שהקדש חייב בתרומות ומעשרות, של מי? של מה? מי? הגזבר צריך? זה לא שלו. זה שייך לשמיים. זו הבנה אחת, שאין את מי לחייב. הבנה שנייה זה לא שאין את מי לחייב, זה שזה פטור בחפצה. התורה אומרת שממונם של ישראל חייב בתרומות ומעשרות. אבל הקדש פטור כאמור מצד החפצה שבו, שעל זה בכלל לא נאמר החיוב בהפרשת תרומות ומעשרות. אני אחדד יותר את החקירה הזאת, כי החקירה הזאת בדרך כלל נאמרת על הפקר. גם הפקר פטור מתרומות ומעשרות. אפשר להבין את זה בשתי צורות. אפשר להבין שהפקר פטור מתרומות ומעשרות, למה? לפי הצד הראשון שאמרתי, למה הפקר פטור מתרומות ומעשרות? את מי תחייב, זה לא שייך לאף אחד. אבל אם מי שלמד פעם, מי שיצא לו ללמוד, גם מסכת פאה, גם מסכת תרומות, יש חיוב בתרומות ומעשרות רק מהמשומר. מה זה המשומר? משהו שהוא לא הפקר. כלומר, המשנה הזאת משהו שזה לא רק שאין את מי לחייב, אלא שהפקר במהותו פטור. הפירות האלה הם לא פירות בר חיובה. כדי שהפירות יתחייבו בתרומות ומעשרות, הם צריכים להיות פירות משומרים. פירות עם כתובת. פירות הפקר הם הפקר. כלומר, בחפצה יש כאן פטור. אז כאמור, לגבי הפקר זו חקירה מאוד יפה, אבל באותה מידה היא נכונה גם לגבי הקדש. האם זה פטור של הפירות, או שאין את מי לחייב. ככה או ככה, מסקנתו של רב, אבל משנתנו, זה שאין טענה שאומר שהקדש חייב בתרומות ומעשרות, לכולי אלמה הוא פטור. ובכן שואל רבה, הוא לא שואל, אלא מאיר, מרוח העובד כוכבים, תנאי היא. כלומר, לגבי הקדש אמרנו שזה מוסכם לכולי אלמה, אבל האם מרוח הנוכרי פותר מתרומות ומעשרות? זו מחלוקת תנאים. דתניה, תורמים משל ישראל על של ישראל. כלומר, פירות של ישראל אחד, מטבל של ישראל אחד, טבל של ישראל אחר. ומשל עובדי כוכבים על של עובדי כוכבים. ומשל קוטים על של קוטים. אבל מכאן משמע לכאורה, דווקא מזה על זה, דווקא מזה על זה, אבל ממשיכה המשנה ואומרת, ומשל כל על של כל. בעצם זה לא משנה. אפשר גם משל גוי על של יהודי, משל יהודי על גוי, למה? למה? כי הכל חייב בתרומות ומעשרות. גם פירות של גוי, גם פירות של יהודי, הכל חייב בתרומות ומעשרות. זה דברי רבי מאיר ורבי יהודה. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, מה פתאום? תורמים משל ישראל של ישראל, ומשל עובדי כוכבים על קוטים, משל קוטים על של עובדי כוכבים, אבל לא משל ישראל על של עובדי כוכבים ושל קוטים, ולא משל עובדי כוכבים ושל קוטים על של ישראל. כלומר, מחלוקת תנאים מפורשת, האם פירות של קוטים וגויים,
האם קוטים הם גויים כן או לא, שאלה מעניינת בהרבה סוגיות, גם התוספות כאן מעריכים בזה, אבל ממש לא לענייננו. בכל מקרה, קוטים וגויים פטורים לפי הדעה השנייה בברייתא, לפי רבי יוסי ורבי שמעון, קוטים וגויים פטורים מתרומות ומעשרות. והיות שהם פטורים מתרומות ומעשרות, אתה לא יכול להפריש מפירות של ישראל על של קוטים, או להפך, וזה מן הפטור על החיה. מה? למה שהם יהיו פטורים? בדיוק מה שאמרנו. שיבול הגוי פטור מתרומות ומעשרות. כמו שאמרנו שהקדש פטור מתרומות ומעשרות, או בגלל שאין בעלות, או בגלל שמשהו בחפצה, על הפירות האלה התורה לא דיברה. אבל, אומרת הגמרא, לגבי הקדש זה מוסכם, לגבי גוי זה מחלוקת תנאים. אם מרוח הנוכרי פותר מתרומות ומעשרות, כן או לא. עד שאנחנו דנים בשאלה האם מרוח העובד כוכבים פותר מתרומות ומעשרות, מהירים כאן התוספות, וזה כמו שאמרתי, יש כאן סוגיות מאוד מאוד ארוכות ורחבות שלא ניכנס אליהן עכשיו, אבל מהירים כאן התוספות, יש כמה וכמה סוגיות אחרות בשס, שעוסקות בשאלה הזאת של חיוב תרומות ומעשרות ביבול גויים. הסוגיות האלה קשורות לאיזה דיון, לאיזו שאלה? מי זוכר? האם יש קניין לגוי להפקיע מידי מעשר? כלומר, כל חיוב תרומות ומעשרות חל רק בארץ ישראל, לא חל בחוץ לארץ. והחיוב הזה בארץ ישראל, השאלה האם גוי, כאשר יש לו חלקת אדמה משלו, של הגוי בארץ ישראל, האם יש קניין לגוי להפקיע מידי מעשר? כלומר, ארץ ישראל חייבת בתרומות ומעשרות, אבל אם גוי קנה אותה במרכאות, הפקיע אותה מקדושתה, או שאין קניין לגוי להפקיע מידי מעשר? וזו כאמור מחלוקת בכמה וכמה סוגיות בש"ס. התוספות כאן מנסים להבין את היחס בין המחלוקות. כלומר, האם זאת אותה שאלה? המחלוקת התנאים כאן, האם מרוח גוי פותר או לא, זה בעצם השאלה אם יש קניין לגוי להפקיע מידי מעשר או לא? או שמסברה זה שתי שאלות שונות לגמרי. כי יש קניין או אין קניין קשור ממש לעצם השאלה האם בכלל הבעלות שלו על הקרקע כאן מתניעה איזשהו חיוב. גם למאן דאמר שיש קניין לגוי להפקיע, סליחה, שיש קניין לגוי להפקיע מידי מעשר, גם פירות שגדלו אצל ישראל, אבל הגמר מלוכה שלהם היה על ידי גוי, יכול להיות שזה כשלעצמו פותר, שמרוח הגוי פותר. בסדר, אז התוספות כאן מתלבטים על היחס בין שתי השאלות, וגם מציעים שהבהתליה, אבל לכאורה מסברה לאו הבהתליה. יש שאלה אחת אם יש קניין לגוי להפקיע מידי מעשר, כן או לא, ויש שאלה אחרת, נניח שהפירות שייכים ליהודי, וגדלו בקרקע של יהודי, אבל באיזשהו שלב הוא מכר אותם לגוי, והגוי קצר והגוי עשה גמר מלאכה וכו' וכו', האם גמר המלאכה בידי גוי חייב או פטר? סוף דבר, מחלוקת תנאים. האם גמר המלאכה בידי גוי חייב בתרומות ומעשרות, פטור מתרומות ומעשרות, בשונה מהקדש שזה מוסכם וכו'. אותו דבר לגבי שמיטה? מה? אותו דבר לגבי שמיטה? לא רציתי להיכנס לשמיטה, בהמשך אולי נאמר חצי מילה על שמיטה, בסדר? יפה. אומרת הגמרא, ממשיכה הגמרא, ראינו במשנה שיש לנו שני דברים, יש לנו חיוב תרומות ומעשרות ויש לנו חיוב חלה. על חיוב חלה לא הייתה מחלוקת במשנה, כולי עלמא מודים שמה? שחיה בחלה או פטור? שחיה בחלה, למה? כי העיסה נוצרה אחרי שכבר פדיתי את זה מן ההקדש, שזה כבר חולי. אומרת הגמרא, גלגול הקדש פותר. ודאי שאילו העיסה הייתה מוכנה, אילו היו מגלגלים את העיסה בעודה הקדש, אז ודאי שאין חיוב. גלגול הקדש פותר, דתנן. הקדישה עיסתה, האישה שלה שהעיסה, הקדישה עיסתה עד שלא גלגלה, ופדעתה חייבת. למה? כי הגלגול היה, הגלגול, כלומר על אישה, זמן החיוב היה אחרי הפדיון. מי שגלגלה ופדעתה חייבת. כלומר, אם היא קודם כל לשה ואז הקדישה, גם כן חייב. למה? כי חל חיוב עוד לפני ההקדש. אבל אם הקדישה עד שלא גלגלה, כלומר, הקדישה את הקמח והמים עוד לפני לישת העיסה, וגלגלה הגזבר, כלומר, כשזה היה ביד הקדש, אז לשו את זה, ואחר כך דעתה פתורה, שבשעת חובתה הייתה פתורה. יפה מאוד. אז אם כן, גם גלגול בידי הקדש, גם הוא פותר לכולי אלמה, ואין בדבר הזה מחלוק. לאור הסוגיה הקודמת, מתבקש לשאול גם כאן, ביי רבה, גלגול עובד כוכבים, מי? כלומר, מה הדין כאשר יש עיסה ששייכת ליהודי, קמח ומים, נתן אותם לגוי והגוי לש אותם והכין מהם עיסה, ואז החזיר ליהודי. האם במצב כזה פטור מתרומות ומעשרות, פטור מהפרשת חלה? אז האם מותר לו או לא זה בהמשך הסוגיה, אבל האם במצב כזה פטור או לא? ביי רבה, גלגול עובדי כוכבים מים. נעלו הגמרא, מתנתנה, משנה מפורשת. גר שהתגייר והייתה לו עיסה. נעשה עד שלא נתגייר, כלומר אם העיסה נילושה כאשר עוד היה גוי, אז הוא פטור.
מי שנתגייר חייב, אם הוא לש אותה רק אחרי שהוא התגייר, אז הוא חייב כי הוא כבר יהודי. ספק, אתה לא יודע בדיוק מתי הוא לש אותה, חייב. למה? ספק דאורייתא לחומרא. ולכן אם אתה לא יודע מתי זה היה, אתה נוקט לחומרא. לכאורה מהמשנה הזאת מפורש שמה? מפורש שמה? שעובד כוכבים פטור או חייב? שעובד כוכבים פטור. כי אם הוא לש את העיסה עוד לפני שהוא התגייר, אז ודאי שפטור. כל השאלה מה קורה בספק? אז לכאורה יש לנו כאן משנה מפורשת שאומרת שמה? לישת עובד כוכבים, פטורה או חייבת? פטורה. אז מה יש לרבה להסתפק? למה בא הרב? מסביר רבה את הספק. מן קטן אלה, מי שנה את המשנה הזאת שאומרת שעיסת עובד כוכבים פטורה מנחלה? האם המשנה הזאת היא דברי הכל? ואפילו רבי מאיר ורבי יהודה דקמיחי והתם. מה זה התם? במרוח עובד כוכבים. רבי מאיר ורבי יהודה שאומרים מרוח עובד כוכבים חייב בתרומות ומעשור. האם הם מודים, אפילו רבי מאיר ורבי יהודה דקמיחי והתם, פטרי הכה בחלה, למה? התם הוא דכתיב, דגנך דגנך יתירה. כלומר, התורה חוזרת כמה פעמים על הביטוי ראשית גנך, הו ומיעוט אחר מיעוט, ואין מיעוט אחר מיעוט, אלא לרבות אפילו עובדי כוכבים. כלומר, יש גזירת הכתוב מיוחדת לדעת רבי מאיר ורבי יהודה שאומרת שמרוח עובד כוכבים חייב בתרומות ומעשרות. אבל בחלה שאין גזירת הכתוב כזאת, אזי פטור. עיסת הגוי פטורה מהפרשת חלה. אבל הכה, תרייזים להריסותיכם טיב. אחד, הריסותיכם כדי עיסתכם, שזה בא לקבוע את השיעור של הפרשת חלה. ואחד, הריסותיכם ולא עיסת עובדי כוכבים, ולא עיסת הקדש. במילים אחרות, יש מחלוקת תנאים, האם מרוח העובד כוכבים חייב בתרומות ומעשרות או לא, אבל כולי עלמא מודים שבעיסה אין חיוב חלה כאשר זה שייך לעובד כוכבים. יפה, זה צד אחד של הספק. עודיל מה אומר רבה, רבי יוסי ורבי שמעון קטן אלה דקפטרי, אבל רבי מאיר ורבי יהודה גם ראשית ראשית מהתא. יפה, אז אולי כל המשנה הזאת היא רק כדעת אותם תנאים שאומרים שמרוח עובד כוכבים פטור מתרומות ומעשרות. וממילא לשיטתם ברור שגם לישת עובד כוכבים פטורה מחלה. אבל רבי מאיר ורבי יהודה שאומרים שמרוח עובד כוכבים חייב לתרומות ומעשרות, אולי הם סבורים שגם עיסת עובדי כוכבים חייבת בחלה. זה הספק של רב. האם המשנה המפורשת שמצאתי, שאומרת שעיסת עובד כוכבים פטורה מנחלה, האם המשנה הזאת היא לכולי אלמה, ואת צריך לומר שיש חילוק בין תרומות ומעשרות לחלה, או שהמשנה הזאת היא רק כדעה אחת בתנאים, כי אין חילוק בין תרומות ומעשרות לבין חלה. זה הספק של רב. אמר רבה, תראו דבר מדהים, יהיה רבה דאיחזי בחילמה. הלוואי שמישהו יתגלה לי בחלום ויפשוט לי את הספק. הדר אמר רבה, מן דאמר מרוח עובד כוכבים פותר, גלגול עובד כוכבים פותר. ומן דאמר מרוח עובד כוכבים אינו פותר, גלגול עובד כוכבים אינו פותר. טוב, אז הגמרא לא מספרת לנו אם באמת מישהו התגלה לרבה בחלום או לא, אבל ככה רבה הכריע בסוף מסברה, שהמחלוקות חייבות להיות הבעתיים. ואם מרוח עובד כוכבים חייב בתרומות ומעשרות, ממילא גם גלגול עובד כוכבים חייב בחלה. ואי אפשר לנתק ולפלג בין שתי המחלוקות. זהו. רבה לא מסביר אם זה מסברה, אם זה נגדל לו בחלום, מה? ואז המשנה הזאת היא לא לכולי אלמה, המשנה הזאת היא רק לאותו מאן דאמר שמרוח עובד כוכבים פטור מהפרשת תרומות ומעשרות. אלה דבריו של רבה. מקשה הגמרא. הייתי ורב פאפה לרבה, עובד כוכבים שיפריש פטר חמור וחלה. יש כאן מחלוקת רש"י ותוספות מה זה שיפריש פטר חמור, האם הכוונה שהוא הביא את הפטר חמור שלו ורצה לתת אותו לכהן, או שהוא פדה את הפטר חמור שלו בסה. והשאלה עכשיו, האם הסה הזה יתקדש או לא? טוב, ככה או ככה, עובד כוכבים שהפריש פטר חמור או שהפריש חלה, מודיעים אותו שהוא פטור. אין דבר כזה, אתה גוי, עיסת גוי פטורה. בהמת גוי פטורה מפטר חמור, עיסת גוי פטורה מחלה. וחלתו נאכלת נזרים, ופטר חמור גוזז ועובד בו. אין דבר כזה, גוי לא חייב. ולכן גם אם הוא יפריש חלה, או גם אם הוא יפריש פטר חמור, זה לא מתקדש. מדייק את הגמרא, התרומתו אסורה. מזה שהברייתא הזאת אומרת דווקא חלה ופטר חמור, ולא אומרת גוי שהפריש תרומות ומעשרות אין הפרשתו הפרשה, משמע שמדובר על מה? שיהיה חייב. כלומר, אנחנו כאן למאן דאמר שמה? שמרוח העובד כוכבים חייב. ובכל זאת לגבי חלה אנחנו רואים ש...
פטור. אומרת הגמרא, והייתן עוד אמר, מרוח עובד כוכבים אינו פותר. ובכל זאת אתה רואה שגלגול עובד כוכבים פותר. משמע דווקא כצד הראשון שרבה אמר, שכל המחלוקת היא רק לגבי תרומות ומעשרות, אבל בחלה לכולי אלמא פטור. ועוד הייתי ורבינה לרבה, חלת עובד כוכבים בארץ, ותרומתו בחוץ לארץ, מודיעים אותו שהוא פטור. כלומר, גוי שבחוץ לארץ רצה להחמיר על עצמו ולהפריש תרומות ומעשרות, אומרים לו שהוא פטור. חלתו נאכלת לזרים, תרומתו אינה מדמה. אבל כאן כבר משמע להדיה שמה, התרומתו בארץ, כלומר אילו עובד כוכבים יפריש תרומות ומעשרות בארץ ישראל ששם החיוב מדאורייתא, היא נחינמי שהתרומה שלו אסורה ומדמת, מדמת הכוונה שאם היא נופלת לחולין אז הכל נאסר. ופה ממש מפורש, והייתנא דאמר מרוח העובד כוכבים אינו פותר, כי בארץ חייב. ובכל זאת הוא אומר שגלגול העובד כוכבים פותר. אז מהברייתא הזאת עוד יותר מוכח מהברייתא הקודמת, שגם מאן דאמר שגוי חייב בתרומות ומעשרות, מודה שהוא פטור מהפרשת חלה. כמו שרצינו מלכתחילה לחלק ולומר שיש גזירת הכתוב מיוחדת בתרומות ומעשרות שמחייבת גוי, אבל בחלה, שזה כנראה חיוב אחר, חיוב, הייתי אומר, הזכרתי את זה אתמול, חיוב המטבח היהודי, זה רק המטבח של יהודי ולא אצל גוי, ועל כן בחלה כולי אלמא מודים שפטור מכוח שתי הברייתות. בתשובה על הקושייה הזו משתי הברייתות הללו על הרעיון של רבה, אומרת הגמרא משפט אחד, וזה המשפט שאותו הבטחתי לכם אתמול, משפט שהוא משפט יחידאי, מופיע בכל השס כולו, אך ורק כאן. עונה הגמרא, הברייתות האלה, שדייקת לי משתיהן שגוי חייב בתרומות ומעשרות, אני לא חולק על הדיוק שלך, נכון? זה מדויק מן הברייתות, אלא שמדובר פה על חיוב מדי רבנן, גזרה משום בעלי כיסים. זה כל מה שהגמרא אומר. שיש חיוב מסוים בתרומות ומעשרות ביבול גוי מדי רבנן, וזה גזרה משום בעלי כיסים. למה אתם מתלהבים? זה לא אני, זה הראשוני. אבל... אני פשוט ניחשתי. יש את הנימה המיוחדת. אז מה זה אומר? מה זה אומר גזרה משום בעלי כיסים? רשי על אתר מביא שני פירושים. פירושו הראשון של רשי, גזרה משום בעלי כיסים עשירים, שלוקחים תבואה מחמרים, מחמרים הכוונה מסוחרים, והיא שרית ללוקח מן העובד כוכבים שלא יהיה עשר די מרוח עובד כוכבים פותר, עתי למימר נמי לוקח מחמר ישראל פותר. כלומר, אם יש סוחר פירות גוי, ואתה הלכת וקנית ממנו פירות, אתה חייב להפריש או לא חייב להפריש? לא חייב להפריש, תבואת הגוי פתורה. אלא מאי, שאם תתרגל שכל סחורה שקנית פתורה מתרומות ומעשרות, אתה עלול מה? אתה עלול לקנות גם מסוחר ישראל וגם להגיד אני פטור. ולכן גזרו חכמים ואמרו, מי שקונה פירות טבל מן הגוי חייב להפריש מהם תרומות ומעשרות. זה פירושו הראשון של רש. פירושו השני של רש, לישנה אחרין, משום בעלי כיסים שיש להם קרקעות הרבה וחסים על רוב מעשרות, ויקנו הוא לעובדי כוכבים וימרחו העובדי כוכבים ומאפקלים ממעשה. מה שקרוי בלשוננו, דיברת מקודם על שמיטה, מה שקרוי בלשוננו? היתר שמיטה. לא היתר שמיטה, איך קוראים לזה? היתר מחירה. זה בדיוק, היתר מחירה. לי יש קרקע שלי שחייבת בתרומות ומעשרות, אני אלך למכור אותה לגוי, הגוי יעשה גמר מלוכה, ואז זה פתאום בתרומות ומעשרות, ויקנה ממנו בחזרה. זה היתר מחירה. מרשי, כדי שאתה לא תעשה היתר מחירה כזה, שיסתור אותך מתרומות ומעשרות, אמרו לך שאם אתה, יש יבול של יהודי, והגוי עשה לו, נתן אותו לגוי לעשות גמר מלאכה, וחזר וקנה ממנו, חייב בתרומות ומעשרות. ועל זה דיברה הברייתא. כלומר, הברייתא שאמרה שיש חיוב תרומות ומעשרות בשל גוי, בפשטות רשי, דיברה על מצב שבו יהודי הלך, מכר את התבואה שלו לגוי שיעשה לו גמר מלאכה, אמרו לו חכמים, לא הועלת שום דבר. גם אם תקנה חזרה מן הגוי, אתה חייב בתרומות ומעשרות. התוספות לא קיבלו את זה. התוספות מקבלים את הפירוש השני של רשי, אומרים שזה גזרת בעלי כיסים. אבל כאמור, מרשי אפשר להבין שעל מי גזרו, על מי שעושה את הפוילשטיק הזה, מי שעושה את היתר מחירה הזה. כלומר, שיש לו תבואה שלו, מוכר אותה לגוי וקונה עוד הפעם. אומרים, תוספות לא. מתוך שגזרו על היתר מחירה, גזרו על הכל. ולכן, גם אם יש תבואה שלא הייתה שייכת ליהודי והוא מכר אותה לגוי, גם זה מעיקר, מאז ומקדם, מששת ימי בראשית של הגוי, ויהודי הלך וקנה ממנו פירות אחרי גמר מלאכה, חייב מדי רבנן להפריש מהם תרומות ומעשרות. בסדר? כדי שלא יבואו להערים.
כך מסבירים התוספות את רש"י. אז כאמור, ברש"י יש פירוש אחד שמדבר על מי שקונה מן הגוי, ואז פירות גוי פטורים, אבל יהודי שקנה ממנו חייב. פירוש שני שמדבר על גוי שעשה גמר מלאכה, ואז כאמור הדיוק הזה של התוספות כאן במקור שלוש, שאפילו אם זה לא היה של היהודי והוא מכר אותו, עדיין זה חייב. מה שמאוד מאוד מסקרן, יש כאן תופעה, גם מבחינה מתודית, תופעה מאוד מאוד יפה, סביב פסקיו של הרמב״ם. אומר הרמב״ם, הלכות תרומות פרק א' הלכה י' א', ותגידו להם הרמב״ם פסק מורש. פירות האקו שגדלו בקרקע שקנה בארץ ישראל, אם נגמרה מלאכתם ביד הגוי ומרחן הגוי, פטורים מכלום, שנאמר דגנך ולא דגן אקו. ואם לקחם ישראל אחר שנתלשו קודם שתיגמר מלאכתן וגמרן ישראל, חייבין בכל מן התורה. אם כן, הרמב״ם פוסק, יש קניין לגוי להפקיע מידי מעשר, ואם גוי קנה קרקע בארץ ישראל, הפירות שלו פטורים מתרומות ומעשרות. זה הלכה י' א'. מדלג להלכה י' ג', ישראל שמכר פירותיו לגוי קודם שיבואו לעונת המעשרות, וגמרן הגוי פטורים מן התרומה ומן המעשרות. מה זה עונת המעשרות? עונת המעשרות בדרך כלל זה הבאת שליש. כלומר, אם יהודי רק זרה ומכר לגוי, ומעכשיו זה אצל הגוי, אומר הרמב"ם פטור מתרומות ומעשרות, אין לי בעיה עם זה. אבל אם אחר שבאו לעונות המעשרות, כלומר מה קרה? היהודי זרה, הפירות כבר התחילו לגדול, הביאו שליש, ואז פתאום הבחור תפס את עצמו ואמר, בוא נה, עוד שנייה, מה קורה? אני חייב תרומות ומעשרות. מה עשה מהר מהר? מחר לגוי. ואם אחר שבאו לעונות המעשרות, אף על פי שגמרן האקום חייב בכל מדבריהם. כלומר, באמת מדאורייתא זה פטור, כי היה גמר מלאכה בידי גוי, אבל מדרבנן חייב. כך אומר הרמב״ם. וכן האקום שגמר פירות לישראל. הועיל ודיגונן ביד האקום אין חייבים בתרומה ומעשרות, מדאורייתא, אלא מדברי. אז האם הרמב״ם פסק כרש"י או לא? כן. לכאורה, ברור שכן. זה בדיוק כמו שרש"י אומר. הרמב״ם מוסיף עוד פרט אחד. איזה פרט הרמב״ם מוסיף? לא, שנייה, של עונת המעשרות. הרמב״ם מוסיף את הפרט של עונת המעשרות. ואמר שכל הגזרה זה דווקא אם בעונת המעשרות זה היה בידי היהודי. אבל הפואנטה היא בדיוק אותו דבר כמו רש"י. עכשיו אני אשאל שאלה, והיא שאלה קשה. אז למה יש כזה בלגן סביב הרמב״ם? הרמב״ם בדיוק הולם את הסוגיה שלנו. כפי שרש"י פירש אותה, אדרבה, אנחנו אוהבים שרש"י והרמב״ם מפרשים אותו דבר. מה חסר ברמב״ם? אין סנקציות על הבן אדם. לא. כמו רש"י. לא, לא, משהו יותר פשוט. מה חסר ברמב״ם? מה לא כתוב ברמב״ם? זו שאלה קשה, אני אומר עוד. בואו נקרא עוד הלכה ברמב״ם, ועכשיו אתם תגידו לי מה לא כתוב ברמב״ם. נתן, אתה כבר מנחש מה לא כתוב ברמב״ם? אז בואו נקרא עוד הלכה אחת ברמב״ם, ואז אתם תכף ומיד תגידו לי מה חסר ברמב״ם. נדלג לפרק ד' מהלכות תרומות. אומר הרמב״ם, האקום שהפריש תרומה משלו. הופה, פה אנחנו מדברים על המקרה שהיה לנו בסוף הברייתא. כלומר, לא על יהודי שהלך וקנה ומכר, אלא על גוי, גוי גמור שמחליט שהוא מפריש תרומות ומעשרות. האקום שהפריש תרומה משלו. אומר הרמב״ם כך, דין תורה שאינה תרומה לפי שאינן חייבים. זה לא תרומה, כי הגוי לא חייב להפריש תרומות ומעשרות משלו. ומדבריהן גזרו שתהיה תרומתו תרומה משום בעלי כיסים, שלא יהיה זה הממון של ישראל ויתלה אותו באקום כדי לפוטרו. עכשיו אני חוזר ושאלתכם, מה חסר בהלכה הקודמת בפרק א'? הוא לא אמר בעלי כיסים, הוא אמר בפירוש שזה מדרבנן, הוא אמר בפרק א' שזה מדבריהן, אבל הוא לא אמר שזו גזרת בעלי כיסים. וכל מפרשי הרמב״ם הקלאסיים, הקדמונים, אמרי קורקוס, מרן הכסף משנה, כולם הקשו על הרמב״ם, לא הקשו, אלא אמרו, הרמב״ם לומד את הסוגיה במנחות סמיך זין, שונה לגמרי מרש"י. רש"י פירש מה זה גזרת בעלי כיסים, שמה היהודי ישלח את הפירות לגוי, והגוי עשה גמר מלאכה וכו' וכו', היתר מכירה. מה זה גזרת בעלי כיסים של הרמב״ם? משהו אחר לגמרי. מה זה גזרת בעלי כיסים? מה המשמעות של הגזרה? אני אסביר את זה שוב. לפי רש"י, מה המשמעות של גזרת בעלי כיסים? גזרו שמה? מה? גזרו שמה? מה הדין? מי חייב? שהישראל שלקח את הפירות שעשו גמר מלאכה אצל הגוי חייב בתרומות ומעשרות, זה גזרת בעלי כיסים. אבל לפי הרמב"ם פרק ד', מה זה גזרת בעלי כיסים? שגוי שהפריש חייב, הפירות שלו מתקדשים וההפרשה שלו חלה. קופץ אמרי קורקוס ואומר, יש מחלוקת מן הקוצה אל הקוצה בין רש"י לבין הרמב"ם בהבנת גזרת בעלי כיסים. אלא מאי, שהרמב״ם בפרק א' הסביר בדיוק כמו רש"י. ולכן מסבירים האחרונים שלו, שמת הרמב״ם נקט שיש כאן, סליחה, מסבירים מפרשי הרמב״ם הקדומים יותר, שמת הרמב״ם נקט שיש כאן שתי הלכות שונות לגמרי.
יש גזירת בעלי כיסים, שזאת גזירה על גוי שהפריש, ההפרשה שלו חלה, ויש את הגזירה מדבריהם שיהודי שנתן לגוי, והגוי עשה לו גמר מלאכה, הוא חייב. כי זה כבר הביא שליש אצל היהודי, וכבר הביא שליש זה תחילת החיובה, כמו שהכסף משנה פה במקור 8 מסביר. אז כאמור, כך הסבירו אותם פרשנים את הרמב״ם. דעקה, שיש מישהו אחד שלא הבין ככה את הרמב״ם. מי לא הבין ככה את הרמב״ם? הרמב״ם. וזה באמת, כמו שאמרתי, מבחינה מתודית יש כאן משהו מאוד מעניין. משום שיש תשובה של הרמב״ם, משות הרמב״ם. הרמב״ם, משות הרמב״ם בסימן שין למדזיין, והתשובה הזאת לא הייתה מוכרת להרבה מן המפרשים. אומר הרמב״ם תשובה. בעניין מרוח הגוי, יראה לי שמרוח הגוי שגזרו חכמים עליו והוא חייב במעשרות מדבריהם, הוא דגן ישראל, שמחרו ישראל לגוי אחר שבא לנו את המעשרות, וזהו מרוח הגוי דאמרין לנתמן במינן שהוא חייב מרחו הגוי, גזרה משום בעלי כיסים. כלומר הרמב״ם אומר לנו בפירוש, מה שפסקתי בפרק א', למה פסקתי ככה? כי כתוב בגמרא במנחות בדף סמך ז' שיש גזרה משום בעלי כיסים. שזה תופעה מאוד יפה. שאפשר לעשות לומדס שלם על הרמב״ם, כי הדקדוק שפתחנו בו זה לא דקדוקי עניות. הרי הרמב״ם בפרק ד' אמר בפירוש משום בעלי כיסים, ובפרק א' אמר מדבריהם, ולא אמר משום בעלי כיסים. אז כנראה זה שתי הלכות שונות ושני דינים, אבל הרמב״ם בתשובה אומר, נכון, גם בפרק א' התכוונתי שזה גזרה משום בעלי כיסים, אבל לא כתבתי את זה. מה? מפריד גם עם ברמב״ם. בדיוק. אז מי שהבין מה מיכאל אמר, הבין, מי שלא, לא, אבל זו בעצם ההגדרה, קזמירסקי מבסוט. בסדר, מה נעשה? יש שוט הרמב״ם. קזמירסקי, לא הבאתי פה איזה רבצודק או משהו. זה שוט הרמב״ם. זה... טוב. באמת, הפשט ברמב״ם הפשוט, כמו כפי שהבאתי כאן, מי שמכירים את ספר דרך אמונה? דרך אמונה זה הספר הכי גדול בעיניי וחשוב שחיבר רב חיים קניאבסקי, מורון צור התוירה. שיש לו כל מיני ספרים מאוד מאוד משעשעים, וכל מיני תחומים אזוטריים, ספר על מסכת קינים ועל הלכות גרים ועל כל מיני דברים כאלה, אבל רב חיים באמת, בצעירותו יותר, חיבר באמת אנציקלופדיה מדהימה על הרמב״ם בסדר זרעים, וזה נקרא דרך אמונה. מי שיוצא לו ללמוד ענייני זרעים, אני, לפחות כשלי יוצא לעיין גם למייסה, גם ככה על סדר תלמודי בענייני זרעים, לא זז מהדרך אמונה, כל דבר לומד יחד עם הפירוש הבאמת מופלא הזה של רב חיים, וזה הפשט ברמב״ם. בסדר? הפשט ברמב״ם, הוא מביא את זה בפירוש. כבר בארנו פרק א' הלכה י' ג' שהרמב״ם, אפשר לעשות מחלוקת, גם דעת רבנו, כלומר הרמב״ם כשאר הראשונים, למרוח הגוי אין פותר מתרומות ומעשרות מדי רבנן משום גזירת בעלי כיסים. וכאן בא רבנו להוסיף עוד דין, שאף הפירות שהוא לגמרי של גוי, גם בשעת הוועד שליש וגם בשעת המרוח, גם בהם יש גזירה די רבנן משום בעלי כיסים, והכל כלול באותה גזירה. זה באמת הפשט היותר מדויק ככל הנראה ברמב״ם, לפחות אם, שוב, מניחים שהרמב״ם בתשובה יכול לפרש את פסקיו של הרמב״ם. מקור 11 שהבאתי כאן בדף לא קשור ישירות לסוגיה שלנו, וזה הבאתי רק להרחבת הדעת, ובכל זאת הבטחתי מקודם אז מילה אחת על השמיטה. כאמור, השאלה האם מרוח הגוי פותר או לא פותר, קשורה לשאלה הכללית, האם קרקע של גוי בארץ ישראל חייבת במצוות התלויות בארץ? האם מצוות התלויות בארץ כשמן כן הן תלויות בארץ? באדמה, וגם אם האדמה הזאת שייכת לגוי, יש בה את כל המצוות, או שלא, שכאשר הגוי הוא הבעלים על האדמה, אז הקרקע הזאת איננה במרכאות בקדושת ארץ ישראל, ולא חלות בה כל אותן ההלכות. במשך הרבה מאוד שנים, התפיסה הייתה, בהתאם לפסק הרמב״ם, שיש קניין לגוי להפקיע מידי מעשרות, ולכן קרקע בארץ ישראל ששייכת לגוי, לא נוהגות במצוות התלויות בארץ, וכמו שהיא... לא חייבים להפריש מן התרומות ומעשרות, ככה גם בשנת השמיטה לא נוהגים בה קדושת שביעית ולא נוהגים בה כל דיני שביעית. ברור שכל היתר המחירה שהסגרנו מקודם בשמיטה מבוסס על הדבר הזה, כי אם אין קניין לגוי להפקיע מידי מעשר, אז מה זה עוזר שמחרתי את הקרקע לגוי? הרי עדיין חייבת בכל מצוות השביעית. אז באמת הכסף משנה שם, ממש באותו קטע בפרק א', זה הלכה אחת קודם, הכסף משנה מזכיר את הפולמוס הגדול מאוד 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 שהיה בצפת בין רבי יוסף קארו לבין האב ובנו המבית והמהרית, משפחת טרני, שהם באו וחידשו על פי כמה מבעלי התוספות שגם קרקע של גוי בארץ ישראל בהקשרים מסוימים, בסיטואציות מסוימות, חייבת בתרומות ומעשרות, בין היתר לאור פסק הרמב״ם פרק ד' מלכות תרומה. שגוי, גם אם התבואה שייכת לגמרי לגוי והגוי הפריש, באמת מדי רבנן חלה בזה חובה של הפרשת תרומות ומעשרות. והדבר הזה הסעיר את צפת, לא בכל יום רואים מחלוקת, הבאתי זה כאן בשורה האחרונה, שרבי יוסף קארו אומר שבית הדין של צפת גזר נחש. מה זה נחש?
נידוי חרם ושמתה על מי שינהק הדעה השנייה. בסדר, מותר לחלוק, כן? אנחנו תמיד אומרים, מותר להתווכח, מותר לו להסכים. פה לא אמרו שמותר לו להסכים. הבית יוסף, בית דינו של הבית יוסף קבעו שמי שינהק כדעת המערי ויפריש תרומות ומעשרות מפירות של גויים, ינדו אותו. ינדו אותו בצפת, אסור לו להיכנס לעיר, וזה היה פולמוס מאוד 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 גדול, והוא מאוד קשור לשאלה איך בכלל עובד היתר המכירה. לפי המבית והמערי, כל היתר המכירה בכלל לא מתחיל, אין מה לדבר בכלל. לפני שדיברנו על לא תכונם, לפני שדיברנו על אם המכירה חלה, לא משנה, נניח מכרת והכל טוב, היתר המכירה פשוט לא תופס, כי גם אם תמכור לגוי זה עדיין קדוש בקדושת שביעית, אבל הבית יוסף לא נקט כדעה הזאת. רק נסיים בזריזות, יש לנו פה עוד שני משפטים, נסיים את הסוגיה. סיימנו בגזרה משום בעלי כיסים, כלומר אמרת שבאמת מאן דאמר שפטור אז פטור לגמרי, גם תרומות ומעשרות, גם מחלה, אבל יש גזירת בעלי כיסים. אומרת הגמרא, אי הכי, אם יש גזירת בעלי כיסים אז תגזור אותה גם בחלה. אי הכי, אפילו חלה נמי. כלומר, אם זה היה של יהודי, הגוי לש, ואז היהודי קנה ממנו, בסדר, עשה היתר מכירה כדי להיפטר מן החלה, תגיד גזירת בעלי כיסים, תחייב אותו. אי הכי, אפילו חלה נמי. עונה הגמרא, אפשר דאפלה פחות מחמישה רבעים קמח ועוד. כלומר, מי שרוצה להתחכם, לחלה יש לו תחכום הרבה יותר קל. מה התחכום? לאפות פחות. לאפות פחות מהכמות שחייבת בחלה. שיהיו חמשת רבעים, כידוע שזה המחלוקת, אם זה כאילו 600 או 200, לא משנה, אבל יופה פחות מן השיעור, ולא יתחייב בחלה. אז אתה אומר, אני אעשה גזירת בעלי כיסים. אז אם תעשה גזירת בעלי כיסים, אז הוא ימצא דרך אחרת לעקוף אותך. גם כשגוזרים גזרה, צריך להיות עם שכל, בסדר? כאילו, אל תעשה גזרה שעשו ממנה צחוק. אל תשים תמרור שאף אחד לא שם לב אליו. ולכן, בחלה לא גזרו גזרת בעלי כיסים, כי זה גם ככה לא רלוונטי. כי מי שרוצה להיפטר מן החלה, יש לו פתרון הרבה יותר קל. אומרת הגמרא, רגע, תרומה נמי, הרי כמו שאמרת שאפשר להיפטר מחיוב חלה כאשר עושים פחות מהכמות, גם בתרומה יש פטנט. מי שלמד ברכות, מכיר את הפטנט הזה. תרומה נמי, אפשר דאביד לקד רבי יושעיה. דאמר רבי יושעיה, מערים אדם על תבואתו, ומכניסה במוץ שלה כדי שתהה בהמתו אוכלת ופתורה מן המעשר. אינמי דאי אלא דרך גגות ודרך קרפפות, וגם אז היא פתורה מתרומות ומעשרות. או אם מכניסים אותה הביתה עם הקליפה, ואז אין גמר מלאכה כי לא הייתה ראיית פני הבית, או שמכניסים אותה דרך גגות וקרפפות, שזה עוד דרך שלא תהיה ראיית פני הבית, לא יהיה גמר מלאכה, ולכן זה פתור מתרומות ומעשרות. אינה הגמרה, לא. הטעם בפרהסיה. כלומר, אם אתה רוצה להתחכם על תרומות ומעשרות, אתה חייב לעשות מעשה בפרסיה. להכניס עם המוץ, להכניס דרך הגג, כולם יראו אותך שאתה חוכמולוג. ולכן, זילה בי מילטה, אתה מתבייש לעשות את זה. ולכן יש לך רק פתרון אחד אם אתה רוצה להיפטר. מהו? גוי. ואז סתמו לך את הפתרון, עשו לך גזירת בעלי כיסים. אבל האחה בצינה, מי יגיד לי למה אתה עושה פחות מהכמות? כי אשתי אוהבת לך קילו קמח, היא טוענת שיותר מזה נשרף בתנור. מה תעשה? הכה בצנאה לא זילה בי מילטה. גם כאן יש אריכות עצומה בתוספות לגבי אותה הלכה שכאמור מוכרת לנו גם מהגמרא בברכות, שאומרת מה בין חסידים הראשונים שהם היו מתאמצים כדי להתחייב לדורות האחרונים שעושים כל מיני פטנטים כדי להיפטר מתרומות ומעשרות. אבל התוספות כאן מעריכים בזה הרבה מאוד. א', למה זה פותר? ב', למה אומרת הברייתא כדי שתהיה בהמתו אוכלת? האם רק לבהמה מותר לאכול בשלב כזה או גם לאדם מותר לאכול? ג', האם מדובר פה על אכילת קבע או על אכילת ארעי, כי בחלק מהגרסאות כתוב תהיה בהמתו אוכלת ארעי, קבע או ארעי. כלומר, כל הנושאים האלה יש להרחיב בהם הרבה מאוד, אבל זה סוגיות נוספות בש"ס. אנחנו התמקדנו בנוגע לענייננו ובגזרה של בעלי כיסים. לילה טוב לכולם.